היי, אני עדי מאור-סיסו, ואני רוצה להמליץ על הנעמה המדהימה. כבר שמעתי מזמן על הערבים שהיא עושה, והבטחתי לעצמי שאני חייבת לבדוק אותם. אני מודה שבאתי סקפטית, ולא כל כך ידעתי למה לצפות. זה לא היה ברור כל כך למה הולך להיות שם, וממה אני הולכת לצאת. ובאתי והוקסמתי. באמת, חבורה של נשים שמגיעות לכאן, כל אחת עם מלא אנרגיה ותובנות על החיים. וקוראים דברים. זה פשוט מדהים. אני ישבתי, הקשבתי, הפנמתי, ויצאתי עם אנרגיות שלא ידעתי איך לעכל אותם בכלל, ולא הבנתי בכלל מה קרה עד שעברו יום-יומיים. אז זה מדהים. אני הולכת לחזור שוב ושוב, ואני ממליצה לכל אחת לבוא, להתעניין באנרגיות ולהמשיך את החודש עם המון המון הצלחה. אז תודה רבה, נעמה. תודה לך, מותק. ביי ביי. ביי.